חיילי צה"ל לשוטרי מג"ב במהלך הפגנה אלימה שהתקיימה בכפר נעלין. בשורות מעודדות, שיעור האבטלה ברבעון הראשון של 2008 ירד. את אותם תקנונים, ואין בהם שום גזענות, שאומרים לא ביישוב שלנו. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. במהלך חודש אוגוסט קיים העיתונאי בן כספית ראיון ברדיו 103 FM בנושא תנועת הסרבנות הדרוזית עם אחת הפעילות בתנועה, הדיה קייף. מהחשש שהנושא טעון, ציין בן כספית בפתיחת דבריו, ואני מצוטט, אנחנו נקיים דיון נקי ומתורבת בנושא זה. לאחר 10 דקות של שיחה בינו לקייף ולדוברים נוספים, סיים בן כספית את הרעיון בזלזול ואמר, אז אולי נשלח אותך לגיהנום. תודה רבה. מעבר לכישלון בהשגת היעד שהציב לעצמו בן כספית לקיים דיון נקי ומתורבת, נשאלת השאלה מה אנחנו כחברה יודעים על הדרוזים ועל מאבקם רב השנים על זהותם והזכויותיהם. כל ילד שלמד כמה ימים בבית הספר ידע לספר כי הדרוזים נאמנים לישראל וקשורים בברית דמים עם המדינה. האמנם? בסדרה בת 4 כתבות, אותה נעלה מדי שבוע, נרצה להאיר באור אחר את מה שאנחנו מספרים לעצמנו על הדרוזים בישראל. הפקעת הזהות, הפרק השלישי. לימדו אותי שאני דרוזית ישראלית. אוקיי, אבל אני מדברת בערבית, זו שפת האם שלי, זו התרבות שלי. אני הפלסטיני והיא הידיעה. הדרוזים הם, הלאום שלהם הם פלסטיני. זה התחיל בבית, אבל אנחנו עכשיו לא ממש מדברים על זה. אין סירה בין היותך דרוזי להיותך ערבי. זהו סיפור על אהבה, בגידה, אדמה ודם. סיפורו של מסע בעקבות הנרטיב הדרוזי, שכולנו כל כך אוהבים לדקלם, על הקשר המיוחד בינם לבין המדינה. מסע אל ארץ מסוכסכת ופגישה עם מציאות קשה ותורדת שאין בה זכר לברית דמים או שותפות גורל. בית יד לבנים בדליית אל כרמל. נראה שגם הדגל הדרוזי נרתם למאמץ הציוני. הכיתוב בכל מקום בעברית בלבד, גם שמות הנופלים כתובים כולם בשפת התנ"ך. שיפסיקו לראות אותנו ערבים. אנחנו לא ערבים. אנחנו דרוזים, ממש דרוזים. אנחנו גאים בזה שאנחנו דרוזים. הפן הכי קשה שפגע בנו זה ההפקעה של הזהות. ישראל מנסה ליצור לנו זהות שאין לנו שום קשר אליה. עובדים על הנוער שלנו מהגיל הרך. שוטפים להם את המוח שהם לא ערבים, הם דרוזים, ישראלים, ציונים. אנחנו חיים תחת כיבוש מוחות, וכיבוש המוחות הוא יותר מסוכן מכיבוש האדמה. המדינה לא חסכה באמצעים עם משפטיים, חברתיים, לגיטימיים ולא לגיטימיים כדי להבנות לדרוזים זהות שהיא ייחודית להם, נפרדת מהערבים, והכל במטרה בעצם לפורר את האחדות הפלסטינית. אז עושים מורשת לדרוזים, ערבית לדרוזים, אנגלית לדרוזים, עברית לדרוזים, מתמטיקה לדרוזים, פיזיקה לדרוזים. מה זה? מגיל צעיר אני יודע מהי הזהות שלי, הזהות האמיתית שלי, שאני פלסטיני. אני אומר שאני הפלסטיני בה"א הידיעה. יש אולי קבוצה כזאת, קבוצה קטנה, שאולי רואים את עצמם משתייכים לעם הפלסטיני. לזכותם, אני חושב, אבל עוד פעם, אני חושב שהם קבוצה מאוד קטנה ולא משקפת. והדרוזים הם לא בעד השלטון איפה שהם נמצאים. זה סיפור שקרי, מצוץ מאצבע, זה סיפור ציוני, וזה קל מאוד להפריך אותו. כשהיו הבריטים פה, הדרוזים לא היו בריטים, לא קראו לעצמם בריטים. כשהיו עותמנים פה, הם לא היו עותמנים.
וכשהצרפתים כבשו בסוריה, הסורים, הדרוזים הסורים לא היו צרפתיים. האם ייתכן שכל מה שסיפרו לנו עד היום על הדרוזים פשוט לא נכון? יש תמונה של משה דיין שמצדיע לבן שלי שנפל ביום האחרון לשירותו בצבא. זה הלכת. הדרוזים קרתו ברית ומשרתים על פי חוק גיוס חובה מאז 56. אז לא בגלל חוסר טיפול נכון, הייתי אומר, או חוסר תשומת לב של הממסד, הברית הזאת צריכה להתפרק. כל הסיפורים האלה של דרוזים ויהודים ביחד וברית דמים, כאשר יש היעדר מלא כמעט לברית חיים. כל ראשי מדינת ישראל מתרברבים ואומרים הדרוזים הם אחים לנשק. אנחנו נחנקנו מן האהבה שזה והחיבוק, שזה חיבוק דוב. הבנתי שבעצם הגיוס לצבא היה אחד האמצעים כדי להפריד את הדרוזים משאר הערבים. והבעיה של הדרוזים שמשרתים בצבא היא לא בעיה דרוזית, היא בעיה פלסטינית, שחלק מהפלסטינים הם משרתים בצבא הישראלי, שהוא פוגע ישירות בזהות הפלסטינית. ויש עלייה בתודעה של הצעירים הדרוזים, לא רק לעתידם בצבא או בחוץ לצבא, אלא גם למסוכנות הנשקפת לחייהם בעתיד, בעצם היותם בצבא הישראלי שנלחם בעם שלהם הפלסטיני וגם באומה שלהם הערבית. ב-1956 התגייס המחזור הראשון של בני העדה הדרוזית תחת חוק גיוס חובה. תיתנו, תקבלו, אמרו להם אז. מסתבר שבמדינתנו הדמוקרטית בני עדה מסוימת צריכים לתת כדי לקבל את מה שמובן מאליו לבני העדה השלטת. והדרוזים נתנו, נתנו את היקר מכל, הזהות, הבנים והאדמה. ומה הם קיבלו? המחסום הזה שאתם רואים כאן, והגדר בעצם עוברת ככה, מכניסה בתוכה את תורנית, שערי תקווה, את ספריים ואלקנה, וגם כנראה את הזונתמה. זה בעצם יצר איזשהו חיץ בין היישוב, בין האנשים שגרים פה בתוך הכפר שלהם לבין מקורות הפרנסה שלהם, האדמות שלהם. כמו שקרה בעוד מקומות סביב גדר ההפרדה, הוגשו מאז שהיא קמה הרבה מאוד בגצים, בעיקר על רקע של זכויות אדם. ובמקרה הזה, ב-2009 באמת התקבל בגץ שהורה להזיז את תוואי הגדר שיכלול יותר מהשטחים החקלאיים. התוואי הזה זה בעצם התוואי החדש, ה-200 מטר, שאנחנו רואים אותו שמגיע עד להתנחלויות. רק בתוך התוואי הזה היו 7,000 עצי זית שנעלמו ונעקרו. אנחנו יכולים לראות כאן ניסיונות שלא הצליחו, כי ככל הנראה לא השקעו אותם גם. אני יש לי, לסבתא שלי, איפה, בגבעה הזאת, איזה 4.5 דונם. يعني سيخ لجي بقول اليوم سيخ لجي انا لو خل لجي كيلو كيلي لو راك الناس كلوين كان بתוך جدرات جام حيوت كل زوزه של הגדר انا لا يتم يش بخال صوخ لاجيد اتزي אבל هي مخبيله ومشلشت اولاي ات النزق السبيبتي لو نلكخو بخلال شيكولين سبيبتيين كانال مي شي يذكر كان مكلم ات المزرونات الايكولوجيين توبات الحيوت يخلوا لعور وגם כמובן الاشפה של זה גם על הצמחים הרביה שלהם במצאות החיות. התוואי עבר כאן על מערת נטיפים עתיקה, היום כבר אי אפשר, היא לא קיימת יותר. אפשר לקחת ככה כדוגמות גם את המאבק שהיה אולי סביב כביש 6 ומאבקים אחרים סביבתיים שאנשים ככה עמדו על הרגליים האחוריות שלהם בשביל בכל זאת למצוא פתרונות, ונמצאו פתרונות שהם דואגים לא רק לאיזושהי פריזמה מאוד מסוימת של שיקולים. عدد سكان بروكيل 4500 نسمه تشابين بو بخار 4000 ايش بروكيل بتعاني من مشكله المياه المتدفقه من مستوطنه اريل
כמות המים שנותנת לנו מקורות זה לא מספיקה לאנשים שגרים בו. בו נותנים 16 ליטר לכל פלסטיני אחד, ושם למתנחל נותנים 180. בכל שבוע כל בית מקבל של 1,000 ליטר של מים, וזהו. אם יגמור אותו ביום אחד, שישה ימים הוא חייב לסבול. אחים, שבחורף הזה נכנס המים לחדרים של השינה, והיה 20 סנטימה ביוב בתוך הבית. אז למה הצינור זה לא פתרון? المسافه كلها حتى تطلع من كفر الديك وتحل المشكله جزئيه. המים הזה זורם למים באדמות, ויש שם איזה מעיין, קוראים לו מעיין אל-פוואר, שמשתמשים בו אנשים בכפר דיק. היה פרויקט מהגרמנים, שאנחנו נעשה את הטיור שפכים, והיה וסם ומתן, היה בלגן בין הרשות ובין הישראלים. קודם כל אומר שזה שטח C. בו הישראלים רצו שתהיה להם את ההשלטה על השטח הזה, בדיוק, והרשות לא קיבלה את זה, שזה בתוך הכפר, בתוך הכפרים הפלסטינים. אני יודע, ככה אמרו לי ברשות המים בישראל, שהציעו לסלפית להתחבר לצינור של אריאל ולקחת את הביוב של סלפית, שלא יבוא לפה, no. שיבוא לישראל, לשפדן, no. יחד עם אלקנה ויחד עם אריאל. השאלה שלי, א', מה אתם חושבים על זה? ואם אתם יכולים להגיד משהו שקשור לשיתופי פעולה. איך רוצים שאנחנו נשתתף בביוב ואנחנו לא רוצים את התנחלות? אז קודם כל, אנחנו לא רוצים את התנחלות, ואז לא יהיה ביוב, ואנחנו נטפל בביוב שלנו. As a Palestinian, we haven't any problem regarding to the nature reserve area. This problem started from the beginning of 1987, that when they announced the Wadi as a nature reserve area. And how many farmers have land in Wadi Kana? Let's say it's more than 250 farmers. They own the land here. And now there is a lot of farmers who left the Wadi because a lot of problems that we says. In 29th of May 2013 says that the olive trees less than 2 years must be uprooting, more than 2 years must be stayed. The protector of nature reserve area and the policemen and the soldiers, they are coming and they start painting the olive trees that they must be uprooting. עקרו לפני חודש, חודשיים, משהו כזה, זה 100 שתילים של עץ, זית, כמעט ונתן פרי, אחרי 6 שנים, 7 שנים כמעט, ששתלתי. ולפני כן, היו מתנחלים שהיו מחבלים לי במערכת השקיה, במשיבות של המים, ואחרי זה התחילו המנהל להגביל אותנו בתנועה, בעיבוד של האדמה. וזה אנחנו חיים בקושי פה. There are many environmental activists that will say that an environmental reserve, a nature reserve, is an area that people are not allowed to live in. Okay. And you say something else. We are, as a Palestinian, we are protecting the nature reserve area before the Israelis' time, and now we still protect it, but they didn't. They are cutting the wild trees and building stones and building their concrete houses. من بعد ما اعلنوها محميه طبيعيه صار فيها 11 مستوطنه. عم نويل نوف كان نبي مناحم كرنيش شمرون بقت موجوده معالي شمرون بنات شمرون المتان نوفيم ياكير عبات ياير هذول كلهم بعد ما اعلنوها محميه طبيعيه. It's forbidden for us in the private lands between the nature reserve area to plant the trees and to plant the vegetables. It's forbidden for us, but for them it's okay to change what they want. Actually, there is one law for the Israelis and another law for the Palestinians. Even though that Yakir houses is in the natural reserve area and other buildings here. תודה רבה שבאתם והגעתם, ואנחנו מרגישים שיש באמת אנשים ש מביאים סולידריות, משהו כזה. משהו כזה.
מסיק הזיתים הסתיימה, וגם השנה חוו הפלסטינים אלימות, קריטה ושריפת עצי זית והגבלה בנגישות חופשית לאדמותיהם. טעימה מהמסיק הפלסטיני האחרון בכתבה הבאה. צומת דרכים. כאן הכביש המוביל להתנחלות תפוח, וכאן הדרך לכפר הפלסטיני יסוף. תושבי יסוף, המנועים מלהגיע אל חלקותיהם, לא יכלו להושיע כמעצי זית שנחרטו כאן לאחרונה בחסות החשיכה. אחמד מוסטפה ומוחמד סעיד מהכפר יסוף התלוו אלינו לחלקה בנחרטו העצים. לא היינו צריכים לנסוע רחוק, וכבר ניסיונות הצתה התגלו לעינינו במטע שעל רכס ההר. החלים באים, שמו הגלגל ונדלקו אש. מתנחלים, שורבים את הזיתים, שורבים את האוטו. אין דבר שהם לא יעשו נגד הפלסטינים. הצבא אומרים, אנחנו לא יכולים לעשות למתנחלים כלום. מי שיכול לעשות להם את המשטרה. ומתי יבוא המשטרה, אתה לא יודע. באמצע הדרך, ובלי כל סיבה נראית לעין, מוצב לו מחסום. תוך מספר דקות, צצים להם אנשי הביטחון שתפוח, וחוסמים לנו את הנוף. אתה תוכל לספר לי על השרפת עצים? תכבה את המצלמה, אני אספר לך. אנשי הביטחון שתפוח שיעשו הכל כדי שלא נצלם את העצים הקרוטים, הזיקו את הצבא. החיילים חולפים על פנינו כאילו היינו שקופים, ומעכבים מיד את מלווינו הפלסטינים. כל יום מתנחלים יורדים לזיתים, חותים לנו הזיתים. עכשיו יש לנו זיתים שם אחרי המתנחלה. עכשיו אנחנו לא יכול להגיע לשם בשביל לקטוף הזיתים. כלכלתם של כפרים פלסטינים רבים בגדה תלויה בעונת המסיק. זה גם זמן טוב לפורעים מההתנחלויות להתנקל, לגנוב, לקרות ולהשחית. ארגוני זכויות אדם נרתמו לעזור לפלסטינים בתקופה קריטית זו של השנה. בין הארגונים הבולטים בשטח הם רבנים לזכויות האדם, המשמשים כל יהודי אחר מזה של הזרם הדתי המרכזי. אנחנו כבר מתעסקים בזה מ-2001. התחלה אנחנו והפלסטינים, שאנחנו מנסים להיות מגנים אנושים, ספגנו ירי, מכות, ובסוף הלכנו לבגץ, יחד עם ארגון זכויות האזרח וחמש כבר מועצות מקומיות פלסטיניות. וכתוצאה מהפסק דין ב-2006, המצב מאוד שונה. הודות לפסיקת בגץ, הצבא מחויב לאפשר לפלסטינים להגיע לאדמותיהם בתקופת המסיק. אך מגבלות רבות עדיין מורמות לאורך קו התפר. את זית היה סמל של סוף המבול ותחילת החיים החדשים, והתגלגל מהמקורות שלנו את זית או עלי זית כסמל השלום. יש מדרשים שמדברים על עץ הזית כסמל של עם ישראל. בנסיבות של רדיפות של רומאים קוטעים את זית, הוא צומח מחדש, עם ישראל הוא כזה. לפעמים אני מרגיש שהפלסטינים הם היהודים החדשים פה בסביבה, עושים להם ולוחצים עליהם והם ממשיכים לחיות. העצים הזה אני זוכר אותם שאני קטן. יש לנו עצים יותר מ-500 שנה. ויבוא לך איזה מתנחל לא יודע מאיפה, מספרט או מאמריקה, ויגיד לך שזה אדמה שלי, מה אתה עושה בו? הלכנו לבית משפט, הלכתי איתם אולי יותר מחמש פעמים לבית משפט. אז אני אמרתי לשופט שאתם מדברים על הדמוקרטיה במדינת ישראל, ואומרים החוק הוא החוק, כולם התחת של החוק. אתם לא עשיתם שום דבר להם. מתנחלים מדגישים רק ערך אחד, ארץ ישראל, ארץ ישראל השלמה. שלושה דברים שחז"ל אומרים שעליהם צריך אדם דתי להיות מוכן להקריב את הנפש. ארץ ישראל לא אחד מהם. באיזשהו שלב אתה גם מרביץ? חלילה. וצריכים להיאבק על חיים פה, עם הערבים שחיים פה, ולקדש את החיים, לא רק את האדמה. ארגון זכויות האדם יש דין מציין בדוח שהוציא לאחרונה כי משנת 2005 ועד היום, מתוך 246 אירועים של פגיעה מכוונת בעצים בגדה, רק ארבעה הניבו כתבי אישום. מה הפלא אם כן, שברוב המקרים של פגיעה בעצי זית, הפלסטינים מעדיפים שלא להגיש תלונה כלל.
עשינו כמה דברים באמת מכוערים בליווי שיירות, אבל לא כדאי לספר את זה, לא כדאי להזכיר את זה. זה התפקיד של ועדת האמת, לשמוע מה היה. לאחרונה התקיימה ועדת אמת בבאר שבע בהשראת ועדות האמת והפיוס שהתקיימו בדרום אפריקה לסיום האפרטהייד. בוועדה הוצגו עדויות של פלסטינים ויהודים מ-48 אל מול ועדה שכללה נציגות ונציגים משני העמים. הרעיון המרכזי של ועדת אמת היא לחשוף את האמת אודות עוולות העבר ככלי מרכזי לתיקון ולקיחת אחריות על העתיד. לקיים ועדה כזו בבאר שבע עם קהל יהודי וערבי, ולתעד, לתת מקום ולאפשר לקולותיהם של בני ובנות דור 48 לבוא לידי ביטוי בפומבי, זה משהו שהוא לא חלמתי שזה יקרה. בוועדה העידו פליטים פלסטינים שנעקרו מיישוביהם מאז 48 לצד לוחמים יהודיים ששירתו באותה תקופה. מעדויות הלוחמים עלה כי הם מכירים באי הצדק שנוצר, אך עדיין מתקשים לקחת אחריות. שאנחנו לא עשינו שום דבר רע ללא פקודה, ואחרי זה התחילו להגיע הפקודות, והם בדרג שהגיע מהדרג העליון לפנות כפר זה, להשמיד כפר זה. אני זוכר את כל ההליך הזה של הגירוש, זה ממש לא נעים לדבר על זה אפילו, כי זה נעשה בצורה ברוטלית ובהפחדה בטרור של חיילים ישראלים. ידוע לך על ירי על בית ספר? אוקיי. אמרו לי שהעמידו מכונת יריה וירו בכולם שם. מה זה כולם? 10 אנשים? אני לא יודע, איזה 60-70 איש. בעוד העדויות שאנו שומעים מגברים, מתמקדות בקרבות ואירועים היסטוריים, ממחקר שהציג השפה אבו רביה, עולה כי נשים מביאות נקודת מבט שונה. הנשים מספרות את השפעת 48, השפעת הגירוש הפיזי והתודעתי על המבנה החברתי, על החיים החברתיים והתרבותיים שלהם, על התפרקות ההיררכיה השבטית, על בעצם משמעות האדמה מבחינתם, מנקודת המבט שלהם שהיא נקודת מבט פנימית. הדור הצעיר דווקא מגלה עניין ומגבש דעה. לוועדת האמת הגיעו במסגרת בית ספרית תלמידים מתל אביב ומיפו. וגם בשביל הקהל, בשבילנו, זו הזדמנות מאוד נהדרת ללמוד יותר ולהבין יותר את כל מה שבאמת התרחש באדמות שאנחנו חיים עליהן עכשיו. להכיר בזה שאני עשיתי דברים שהם לא דברים מוסריים ולא דברים הגיוניים, זה המפתח שיגרום לזה שאחר יבין אותי ואחר יוכל לקבל אותי ואני יכול לקבל אותו ונוכל להמשיך הלאה בדו-קיום ובשלום. ואנחנו מצפים שמישהו יקום ויהיה לו באמת אומץ להגיד סליחה רבותיי, עשינו לכם עוול, ולתת לכם חזרה את הדברים שנלקחו מכם. בחדרי חדרים בבאר שבע נעשה ניסיון נועז לאתגר את הזיכרון הקולקטיבי אודות 48 ולהפגיש בין הקורבן למקרבן לצורך הכרה בעוול ההיסטורי. במציאות הפוליטית העכשווית, נראה כי היום בו ממשלת ישראל תקדם ועדת אמת ופיוס מטעמה, עדיין רחוק. סרוג פלסטיני כבן 30, רק נראה חיילי צהל שוטר מגב במהלך הפגנה אלימה שהתקיימה בכפר נעלין. בשורות מעודדות, שיעור האבטלה ברבעון הראשון של 2008 ירד. את אותם תקנונים ואין בהם שום גזענות שאומרים לא ביישוב שלנו.